פרק ג' הלכה ו'. וכן לא יהיה שטוף בנשים, אפילו לא הייתה לו אלא אחת, כי כתוב לא ירבה לו נשים ולא יתו את לבבו. אז אם יש לו אחת שמתה את לבבו, אולי זה בסדר. אז הוא אומר לא, אפילו אחת הוא מתה את ליבו, אסור בה, זה דעת רבי יהודה. ואפילו לא הייתה לו אלא אחת, לא יהיה מצוי אצלה תמיד כשאר הטיפשים, שנאמר, אל תיתן לנשים חיליך. על הסרת ליבו, הקפיד התורה, שנאמר, ולא יסור לבבו, שליבו הוא לב כל קהל ישראל. לפיכך דיבקו הכתוב בתורה, יתר משאר העם, שנאמר, כל ימי חייו. כלומר, אמנם מלך לא צריך להיות דווקא תלמיד חכם, אבל הוא צריך שתהיה לו דבקות מתמדת בתורה. שלא כמו שר אדם מישראל, שאף על פי שאין אדם מישראל שפטור מלימוד תורה, אבל יש פרופורציה. אדם מישראל צריך לעסוק גם בעוד עניינים בחיים שלו, מלבד לימוד תורה, אבל המלך דיבק אותו הכתוב בתורה יתר על כולם, בגלל שצריך זהירות רבה לאן נוטה הלב שלו, שליבו הוא לב כל ישראל. ביטוי שירי יפה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל יגור. לכן כשלמשל דוד אומר, ליבי חלל בקרבי, זה גם הולך על כל ישראל, זאת אומרת, הוא מבטל את הלב הפרטי שלו, לעומת הלב הכללי. לכן ליבו חלל בקרבו. כבר בארנו, הלכה זי, שמלכי בית דוד דנים אותם ומעידים עליהם. כלומר, אם המלך עשה עבירת חנייה, למשל, הוא חנה בחניית נחה, אז מביאים אותו לבית הדין. אומרים לו, אדוני המלך, מה אתה אומר? אלא אם כן הוא נחה. האם אתה חושב שעל המקרה הזה דיברתי? האם העלית על דעתך את זה? לא. אז זה סתם, זה סתם. לא צריך לעשות סתם הערות. אז בקיצור, מה? נכון. דקום, פה מדברים, אז אני הבאתי את הדוגמה שדנין אותו. זאת אומרת, הוא צריך לשלם בפני בית דין על החנייה שבה הוא חנה. כן, מה אתה שואל? בית דוד דנין אותם ומדים עליהם. פה הוא לא כותב שהמלך דן בעצמו. איך כתוב אצלך? לא הבנתי. יש פה אם כן טעות בגרסה, אתה אומר. דנים ודנים אותם. טוב, בסדר, אתה צודק. באמת תמוע פה הגרסה שלפניי. אבל בכל מקרה, אז ברור שהמלך בישראל, מלך ישראל, מלך מבית דוד, הוא גם דן את העם. כן, רואים משל משפט שלמה, זה המקרה הקלאסי. מביאים לפניו מקרה שהוא צריך להכריע בו. עכשיו, גם בימי הביניים, המלכים כולם היו עסוקים בלדון. היו דנים אחרים. כן, עכשיו, אבל מלכי ישראל גזרו חכמים שלא ידון ולא יהיו דנים אותו. ולא מעיד ולא מעידים עליו, מפני שליבם גס בהם ויבוא מן הדבר תקלה והפסד על הדת. טוב, קודם כל, זה לא כל כך פשוט. בירושלמי כתוב שגם מלכי בית דוד לא דנים אותם. אבל הגמרא בבבלי עושה הבחנה בין מלכי ישראל למלכי בית דוד, שמלכי ישראל לא דנים ולא דנים אותם. עכשיו, על סמך מה הדבר הזה נעשה? על סמך מקרה שקרה בימי ינאי המלך. מה קרה בימי ינאי המלך? יש הבדל בין איך שהגמרא מספרת את זה ואיך שיוספוס פלביוס מספר את זה. הגמרא אומרת כך, שעבדו של ינאי
הרג את הנפש. אז העבד של ינאי הוא רכוש של ינאי, נכון? וכאשר שור של אדם הורג, אז צריך שבעל השור יבוא לבית הדין ויעמוד על שורו, והוא עד בבעליו. אז לכן, כיוון שהיה צריך לדון את עבדו של ינאי, הביאו גם את המלך עצמו. אלא? הגיע ינאי אל בית הדין, אומר לו שמעון בן שטח, ינאי המלך, עמוד על רגליך, ויעידו בך. והוא ענה, עד שיאמרו חבריך, אני מוכן לעמוד, אבל שהחברים שלך גם כן יגידו שאני צריך לעמוד. הסתכל ימינה, הסתכל שמאלה, ראה שכולם כבשו פניהם בקרקע. אמר, בעלי מחשבות אתם? יבוא בעל המחשבות ויפרע מכם. ונהיו כולם גל של עצמות. כלומר, יוצא שאם אני לוקח את הדבר כפשוטו, באותו יום הסנהדרין הייתה מלאה בעצמות, 70 גופות. כן? סביר לכם הסיפור הזה? לא. הסיפור ההיסטורי מסופר על ידי יוספוס. כי הרבה מהגמרא אומרת רעיונות בצורה מטאפורית, משלית, אבל באמת מדובר על משהו אחר. יוספוס פלביוס מספר שהעבד המדובר זה לא סתם עבד, מדובר על הורדוס. ושהורדוס לא סתם הרג את הנפש, אלא הוא דיקה באכזריות מרד בגליל. ואז בעקבות כך הוזמן המלך. על ידי הסנהדרין, מה זה צריך להיות? יש פה ועדת חקירה. איך אתה דיקית את המרד הזה? בצורה כל כך אכזרית על ידי הורדוס. והסנהדרין, ככה מספר, יוספוס, היססה אם לדון את המלך או לא. ואמר, אם לדון את הורדוס או לא בעצם. כי הורדוס הגיע עם צבא. הגיע לסנהדרין עם חיילים, וכל החיילים עם חרבות. זה הפחיד את הסנהדרין. ואז ראש הסנהדרין, שיוספוס אומר ששמו היה סמיוס, מה? מה זה סמיוס? סמיוס זה ישמעאל? זה או שמאי, או שמעון, או שמעיה. יש לנו שלושה ראשי סנהדרין בשמות דומים. הזהיר את אנשי הסנהדרין, שאם הם לא ידונו עכשיו את הורדוס, הוא עתיד להיפרע מהם בבוא הזמן. ואכן כך היה שכאשר הורדוס עלה לשלטון ונהיה מלך, הרג את אנשי הסנהדרין. זאת אומרת, עשה אותם גל של עצמות, זה פשוט קיצור דרך היסטורית. זה לקח כמה שנים, אבל זה מה שקרה. בקיצור, המעורבות של השלטון בסדרי המשפט לא היה משהו. מה אתה אומר? ראש הסנהדרין הפך להיות גל... לא. לא. ראש הסנהדרין, אם נאמר שזה שמעון בן שטח, השמעון בן שטח דווקא ניצל. למה? הוא היה אח של המלכה, שלום ציון. לא הורגים אח של מלכה. ככה. החיסיון זה טוב למלכות. החסינות זה טוב למלכות, נכון. לא תמיד. כן? גם הרבה פעמים יש הסרת חסינות, היום עושים את זה. נכון? מי שעושה עבירה חמורה, מסירים את חסינותו, הוא בעצמו מוותר על חסינותו. זה לא תהיה הפיכה שלטונית, אז זה מונים את זה. אתה אומר, זה טוב. אז זה טוב, זה מה שכתוב כאן, שזה טוב. למה להבדם אחי בית יהודה? למה אצל בית דוד? כי בית דוד הם אנשים טובים. מה הכוונה? לא רק שאין צורך, אפילו ראוי שהם ידונו. כן? טוב. כן. לא, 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 לא קשור לסנהדרין. במקביל, כן. הרי יש מה שנקרא דיני מלכות ויש דיני תורה. סנהדרין דנה לפי דין תורה, המלך לפי דין מלכות. למשל, שלמה המלך באות לפניו שתי נשים, אחת אומרת זה הילד שלי, השנייה אומרת לא, זה הילד הוא שלי. מה מצווה המלך? בואו נחתוך. איפה איסור לא תרצח?
וגם לא כך מובן שם, מן הסתם היה שם איזה חייל, כבר עם החרב, מוכן לחתוך. כן? ואיך החייל הזה שומע למלך? נכון? מה תשומה התשובה? דין מלכות. דין מלכות, המלך מותר לו להרוג את מי שנראה לו שצריך להרוג, לצורך תקינות המצב של המדינה. בסדר? דבר שסנהדרין. המצפן שלו זה טובת עם ישראל. כן, פה זה לא היה ילד שלו, כן? אם זה הילד שלו, זה הסיפור אחר. עכשיו, על יסוד זה גם, הלכה ח' שהיא בעצם הלכה שהיא חריגה לעומת דיני תורה, אלא זה בדיני מלך ישראל. כל המורד במלך ישראל, יש למלך רשות להורגו. לא חייב, אבל יש לו רשות. אפילו גזר על אחד משאר העם, שילך למקום פלוני ולא הלך, או שלא יצא מביתו, ויצא, חייב מיתה. מזכיר לכם מישהו שזה קרה לו? שימי בן גרה, נכון? שימי בן גרה גזר עליו שלמה, אל תצא מהבית, והוא יצא מהבית. אז הרג אותו. מה שאתה אומר, אוריה החיתי, שמה, זה לא כך פשוט, כי הוא לא הרג אותו כמו שהורגים מורד במלכות. שלח אותו לקרב, במקום מסוכן, ידע שיהרג. לא עושים ככה. כן? זה הזאתה הנה נגדו. אבל אז שוב, המלך חושב שידון אותו הרצח. לא, אבל זה בשביל זה יש לו סמכות של מלך. הרי אין מלכות בעולם שאין לה סמכות עקרונית להרוג. גם במקומות שבהם ביטלו עונש מוות, אבל זה המאפיין של המלכות. שהמלך יכול אפילו ליטול את חייו של אדם, קל וחומר ממונו, חירותו וכדומה. נגיד ככה, מה זה המלך? זה המדינה. המדינה יש לה סמכות על בני המדינה. נכון? למשל, אפשר להכריז על מלחמה. מה פתאום להכריז על מלחמה? אני לא רוצה למות. לא שאלו אותך. אתה במקרה הזה אדם, כבר מפסיק להיות אדם פרטי, אתה חלק מן הקולקטיב. מובן? טוב. ואם רצה להורגו, יהרג שנאמר כל איש אשר ימרה את פיך. אשר יפרה, המשך הפסוק, יומת. כן? ביהושע. אז אם כן, אנחנו רואים שהרמב״ם מתייחס אל יהושע בדין מלכות. יש ליהושע דין מלך, יכול להרוג. אני חושב שאנחנו קצת עסקנו כבר בשאלה הזאת, מניין המקור, מניין היכולת של המלך להרוג. זוכרים? דיברנו על זה, לא? איפה ראינו שיש למלך זכות להרוג? מה פתאום? בקיצור, אתם לא זוכרים. מה? טוב, אני רואה לצערי הרב שאני כנראה מורה גרוע. אני צריך לחשוב, אולי לעסוק בקריירה אחרת. מה אתה אומר? שלמה המלך זה לא מקור בתורה. זה מקור בנביאים. אז אני צריך לשקול עכשיו אולי ברצינות, לחפש מקצוע אחר, כי מה שאני מלמד לא זוכרים. הבאנו את הפסוק, מה שלגבי אבות על בנים, בנים על אבות, זה שהמלך קורא בתורה אחרת. ודווקא זה מניח כהנחת יסוד שיש למלך זכות להרוג, אבל איפה היא כתובה הזכות הזאת? אז אני זוכר שהבאנו ויקרא פרק למד וב. זה פרק כף זין, סליחה. זוכרים? טוב, בסוף ספר ויקרא, מה הפרשה האחרונה של ויקרא? בחוקותיי. ובחוקותיי כתוב, כל חרם אשר יחורם מן האדם לא ייפדה, מות יומת. מה זה חרם אשר יחורם מן האדם? מה זה? אז רש"י אומר, הכוונה שאם אדם נודר לשלם את מה שאדם פלוני שווה, ומדובר באדם שחויב מיתה ויוצא להיהרג, אז כמה צריך לשלם? אפס. למה? אדם שהולך למות לא שווה כלום. לכן, כל חרם אשר יחורם מן האדם לא ייפדה, מות יומת. זה פשט הכתוב, תגידו לי. ברור שלא.
לכן הרמב"ן אומר שם, שפשט הכתוב מדבר על זה שיש מה שנקרא חרמי הקהל. הקהל יש לו יכולת לאחרים. איפה מצאנו שהקהל אחרים? במלחמת פילגש בגבעה, כאשר אנשי יבש גלעד לא השתתפו במלחמה, למרות שהייתה החלטה של הקהל, ושמע, ללא אישיות ספציפית, הייתה החלטה של הקהל לצאת למלחמה, לכן הם חויבו מיטה והרגו את כל אנשי יבש גלעד על הדבר הזה, נכון? עכשיו, מה זה אומר? על זה אומרת התורה, לא ייפדה מות יומת. על יסוד זה, שאול רוצה להרוג את יהונתן בנו, כשיהונתן עובר על חרמו, ואוכל מן הדבש באמצע המלחמה, למרות שהיה אסור, נכון? עכשיו, למה לא הרג אותו בסוף? אז מה אם העם לא רצה? הרי לא ייפדה מות יומת, אלא בגלל שזה היה בשוגג, הוא לא ידע. על זה אמר הקהל, היונתן ימות, אשר עשה התשועה הגדולה הזאת לישראל, חי השם, אם ייפול מסערת ראשו ארצה, ויפדו העם את יהונתן, ולא מת. טיפוסי לשאול שמקשיב לעם. אבל בקרה הזה הוא צדק, צריך להקשיב. אומר הרמב"ן, זאת הייתה טעותו של יפתח. יפתח הגלעדי חשב שמדין מלכות, הוא היה אז השופט באותה השעה, הוא חייב להרוג את ביתו, בגלל שהוא החרים את החרם הזה, שכל אשר יצא מדלתי ביתי ועליתי ולשם, נכון? ועליתי הוא עולה. הוא אמר. הוא ודאי שהרג. הרג? איפה זה כתוב? לא, חזל לא אומרים את זה. מפרשים מאוחרים אמרו את זה. כן? אבל בחזל זה לא כתוב. אז אכן, אז יפתח עשה טעות. זה היה טעות, כי ברור שחרם כזה לא יכול לחול. כך אומר הרמב"ן. אבל יפתח חשב מדין זה. עכשיו הדבר הזה אומר שהתורה לא אמרה שיש זכות לקהל לעשות חרם. התורה רק אומרת שאם הקהל אחרים, לא ייפדה מות יומת. כלומר, התורה לוקחת את היכולת של הקהל להרוג כנתון קדום, שמקורו איפה? בטבע. הטבע בנוי כמו חיה. בטבע יש מלחמת הישרדות, נכון? בין הזאבים. או לפעמים הזאב זה לא זאב בודד, אלא זה להקת זאבים. להקת זאבים פועלת באופן שהיא מגינה על עצמה, והיא תוקפת להקה אחרת. נכון? אז כך המלכות היא סוג של להקת זאבים מאורגנת. ולכן היא יכולה להרוג. מתוך כך מובן, מדוע הזכות הזאת שיש לקהל יכולה לעבור למלך. כלומר, הציבור יכול להחליט, הזכות הזאת שיש לנו להרוג, אנחנו מבטרים עליה ומעניקים אותה למלך ולשושלתו. זאת המשמעות של מה שעשו הקהל שאמרו ליהושע, האיש אשר ימרה את פיך יומת. על סמך מה הם יכולים לתת את זה? אלא אם כן יש להם זכות להרוג. מובן? יוצא לפי זה שהבסיס של היכולת המדינית הפוליטית לפי הרמב"ן זה היכולת של הציבור להרוג. בסדר? זה דעת הרמב"ן. עד כאן ברור? שלא כדעת הראש. לפי הראש, זה שהציבור יכול לקבוע דברים, זה מדין אחרי רבים להטות. שהתורה קבעה שבכל דבר הולכים לפי הרוב. בסדר? החרם, מה זה החרם? כשהציבור עושה, החליט שבאדם צריך למות. כן. מה החליט שהוא מות? החליט שהוא ימות. אבל לא ייפדה, לא ייפדה. בסדר? טוב. אז בואו נראה. ואם רצה להורגו, יהרג, שנאמר, כל איש אשר יברא את פיך. נראה לי שבכל זאת אני לא אבחר בקריירה אחרת, בכל מיני סיבות. וכן, כל המבזה את המלך, או המחרפו, יש למלך רשות להורגו, כשמעי בן גרה. הרי זה מה שקורה, כששמעי בן גרה מקלל את דוד בשעה שהוא עולה במעלה הזיתים, אז יואב אומר לדוד, אתה רוצה? אני ארוג אותו, את הכלב המת הזה. מה אומר דוד? אל תארוג אותו, השם אמר לו כלל.
כלומר, מגיע לי. אבל אז למה כשלפני מותו הוא אומר לשלמה, חסל אותו? כי בשעתו דוד היה צריך לסבול את העלבון הזה. אבל מה עם כבוד המלכות? המלכות לא יכולה להרשות לעצמה דבר כזה. לכן אומר דוד, לשלמה תמצא דרך לגמור אותו. ואין למלך רשות להרוג, אלא בסייף בלבד. ועוד שאוריה חיתי, איך נהרג? מה בקרב? איך? חיצים. למרות שכתוב, ואותו הרגת בחרב בני עמון, אבל במציאות זה לא היה חרב, זה היה חץ. בעצם מה אומר לו הנביא לדוד? אני רומז לך שבחרב היית צריך להרוג אותו. בסדר? ויש לו, אם הוא רוצה, כמובן, יש לו כמובן שהוא יכול, לאסור ולהקות בשוטין לכבודו. אבל לא יפקיר ממון, ואם יפקיר, הרי זה גזל. מאיפה לומדים את זה? מהסיפור של נבות הישראלי, נכון? כן, אבל מה קרה שם בסיפור של נבות? אחאב, מלך ישראל, נכנס לדיכאון, כי השכן שלו לא מוכן למכור לו את הגינה. כן? יש לו שכן, רוצה לקנות את הגינה שלו, השכן אומר, חלילה לי מהשם למכור את נחלת אבותיי לך. כן? ככה מדברים עם המלך? כן. ולכן הוא נכנס לדיכאון, ואז אשתו אומרת לו, אתה לא יודע למלוך. אני למדתי בבית של אבא שלי, מלך צור, איך מולכים. אז זאת אומרת שאם הוא היה מותר לו להפקיר ממון, לא הייתה כל בעיה, מכאן שאסור לו להפקיר ממון. בסדר? אה? מה, הוא רוצה גינה, הוא רוצה להרחיב את הגינה, גינת ירה. מי, אחאב? אז כנראה שאחאב לא היה כזה פושע כמו שאתה חושב. הוא יודע שיש כללים למלכות. לא כל דבר הוא יכול לעשות. מה? כן, ברור, ברור. אז הגמרא אומרת, אחאב שקול היה. משמע שהיו לו צעדים כאלה, צעדים כאלה. אז כל זה שהוא רדף את הנביאים והרג אותם, זה הסתה של אשתו איזבל. נכון? איזבל בת את בעל. איזו שעשתה לו את זה. מה? איפה הרמב״ם מביא שהמלך יכול להרוג אותו בסייף? אה, מהגמרא. הגמרא הרי אומרת שמה שקרה עם אוריה החיתי, שהוא היה צריך להרוג אותו בחרב. חוץ לזה גם עם שימי בן גרה, הוא נשבע לו עם עמיתך בחרב. משמע שהוא יכול להמית בחרב, או בסייף, אותו דבר. חרב אולי זה מלחמה גם? לא. אולי, הרחבה, אבל סתם כוונה הריגה בסייף. ומפקיר הרי זה גזל. אגב, הרוגי המלכות, כלומר כשיש כבר מישהו שחייב מיתה למלך, אז ממונו למלך. לכן, לכאורה, אחרי שנבות הישראלי נהרג בתור מורד במלכות, אז היה מותר לאחאב לקחת את הגינה שלו. בא אליהו, אומר לו, הרצחת גם ירשת? כלומר, הרגת אותו, נכון, אבל הוא מן הדין. מן הדין הוא לא היה צריך למות. לכן, זה הרצחת גם ירשת. ולכן התוצאה היא שבסוף אחאב בעצמו נהרג ברמות גלעד, בקרב. על מה? על הסיפור הזה של הגינה של נבות הישראלי. זה לא. המבטל גזרת המלך, בשביל שנתעסק במצוות, אפילו במצווה קלה, הרי זה פטור. דברי הרב ודברי העבד, דברי הרב קודמין. ואין צריך לומר, אם גזר המלך לבטל מצווה, שאין שומעים לו. כלומר, המלך אומר, אני צריך אותך מחר בשעה 4. הבן אדם מגיע בשעה 5. שואל המלך, מה קרה? היה ברית מילה, הייתי סנדק. סנדק, לא יכולתי לקיים את מצוותך. זה בסדר? לא בסדר. תשובה היא, כן, זה בסדר. המבטל גזירת המלך בשביל שנתעסק במצוות. זה כמו שבגמרא כתוב כשהייתה מלחמת שבע בן בכרי. שבע בן בכרי, ואז הגיע יואב אל בית המדרש, ככה מובא בגמרא, כשיואב איחר למלחמה.
שהוא נכנס לבית המדרש, רצה לגייס את החכמים, והם היו בדיוק בתחילת מסכת, ולכן לא באו. כמו אדם, אז זאת אומרת שמזה אתה מבין כמה דברים. א', שהוא רצה לגייס את הרבנים. ב', שהסיבה היחידה שהם לא באו, זה בגלל שהם פתחו מסכת. אבל אם הוא היה תופס אותם בזמן הפסקת הקפה, אז היו חייבים לבוא איתו, נכון? אז מכאן אולי שלא כדאי לעשות הפסקת קפה, או עד רבה שכדאי לעשות כדי לשתף במלחמה. זה לא? טוב. ואין צריך לומר, כן, שאם גזר המלך לבטל מצווה, שאין שומעים לו. אגב, מעניין, גם לגבי ההורים. יש לי מצווה מן התורה לכבד את אבא ואמא, נכון? כבד את אביך ואת אמך, זה אפילו בעשרת הדיברות. זה דאורייתא. עכשיו, אם אבא שלי מצווה עליי לעבור על איסור דרבנן, אני שומע לו או לא? לא שומע לו, למרות שזה רק איסור דרבנן. ואת מצווה לשמוע לו, זה על איסור דאור, זה מצווה דאורייתא. נכון? אז מכאן אתה למד שאפילו המצווה דאורייתא לא מבטלת איסור דרבנן. מזה עולה השאלה המפורסמת. איך מצד אחד אתם, תלמידי הרב קוק, מדברים על זה שמדינת ישראל היא מלכות וראשית צמיחת גאולתנו? ואם אומרים לכם לפנות יישוב, אתם מסרבים פקודה. מה התשובה? כמו עם אבא שלי, שאם אבא שלי דאורייתא אומר לי לעבור עבירה, אני לא שומע לו, לא בגלל זה הוא מפסיק להיות אבא שלי. ואני עדיין חייב בכבודו, בגבי שאר הדברים. הלכה יוד. ההלכה הזאת נמצאת לא רק פה, היא נמצאת גם בהלכות רוצח ושמירת נפש. כן, כמו בספר אחר של המשנה תורה, בסדר נזיקין, יש שם הלכות רוצח, ושם אותה הלכה שמובד כאן, מובד גם שם. אז למה הוא כתב אותה פעמיים? כי היא נכונה גם פה וגם שם, היא נדרשת גם לפה וגם לשם. מה אני אמרתי? נזקים, אתה צודק. נכון. טוב. כל ההורג נפשות שלא בראייה ברורה או בלא התראה, אפילו בעד אחד, או שונא שהרג בשגגה, יש למלך רשות להורגו לתקן העולם כפי מה שהשעה צריכה? זאת אומרת, לפי ההלכה, מתי הורגים רוצח? הורגים אותו כשהוא הרג בפני שני עדים אחרי התראה. דבר נדיר. אז יכול להיות שאדם ינצל את זה לרעה, יהרוג נפשות, באופן שמבחינת ההלכה אי אפשר יהיה להרוג אותו. אז האם אפשר לסבול דבר כזה? אפשר. אם זה קורה פעם ב-100 שנה, פעם ב-70 שנה, שאדם מנצל את הפרצה בחוק באופן מנוול כל כך, אנחנו יכולים לספוג את זה. אבל אם זה הופך להיות מעשה של כל יום, אז יש פה ערעור של היציבות של המדינה, של החברה בכלל. ואז מלך ישראל תפקידו להיכנס לתמונה. וזה מה שכתוב כאן. כל ההורג נפשות שלא בראייה גמורה או בלא התראה, אפילו בעד אחד, או שונא שהרג בשגגה, יש למלך רשות להורגו ולתקן העולם כפי מה שהשעה צריכה. כן? זה מה שעושה כל מדינה. למשל, השבק או המוסד, מדי פעם הורגים אנשים בלי משפט. זה לא שזה בלי סיבה. אבל בלי משפט גלוי. הרמב״ם פה לא מדבר על עם ישראל. אתה מדבר על אויבים. יכול להיות גם כלפי עם ישראל, מה הבעיה? אויבים... אני אמרתי על אויבים. יכולים גם להרוג יהודים, נכון? טוב. והורג רבים ביום אחד. עכשיו, מה זה החידוש הזה? הרי כשהורגים בן אדם, אסור להרוג שני אנשים באותו יום. יש לך שני אנשים להרוג, תחכה עד מחר. תהרוג אחד היום, את השני מחר. אבל מלך יכול להרוג כמה אנשים בבת אחת. ותולה, ומניחם תלויים ימים רבים, למרות שלפי ההלכה, חייבים את התלוי לקבור בו ביום עוד לפני השקיעה, שנאמר, כי קללת אלוהים תלוי, עד בו השמש תקברנו. תקבור תקברנו ביום ההוא, נכון?
אבל לפעמים צריך להטיל אימה ולשבר יד רשעי העולם. כלומר, כל מה שנצרך לתיקון העולם, המלך יכול לעשות, הוא אפילו ראוי שיעשה לפי הצורך. בסדר? טוב, מה? זה לגבי מורד במלכות, רק בסייף. אבל לגבי אחרים, הוא יכול להרוג כל מיני אופנים. איך שבא לו. כן. כן, לכאורה כן. כן, לכאורה יחיד יכול להעיד לפני המלך. אבל צריך שהעדות שלו תהיה אמינה, גם פה. המלך לא יכול להגיד האמנתי לו, סתם. צריך שבאמת אדם יאמין, שנברך שהוא אומר את האמת. כן. כן. זו שאלה יפה. האם גם לסנהדרין יש כוח לעשות דברים כאלה לתיקון העולם? לכאורה כן ולכאורה לא. לכאורה כן, כי מצאנו בגמרא שסנהדרין הורגת שלא מן התורה. לפעמים חולה. יש מן הפוסקים שאמרו שהסמכות הזאת של הסנהדרין זה כשאין מלך. כשאין מלך, אז הסנהדרין הופכת להיות המלך. אבל כשיש מלך, סנהדרין יכול לדון רק בדין תורה. זאת אומרת שעצם קיומה של מדינה זה כבר החלשה של כוח הסנהדרין. מה שנקרא הפרדת הרשויות במשפט המודרני. פרק רביעי. הלכה א', רשות יש למלך, ליתן מס על העם, לצרכיו או לצורך המלחמות. בימינו במדינה המודרנית, המס משמש לדברים נוספים. לא לצורכי המלך ולא לצורכי המלחמות, אלא לרווחה, לבריאות, לחינוך. זה המצאה חדשה של המדינה המודרנית, מאז המהפכה הצרפתית ועד היום, שהמדינה מחויבת לטפל ברווחת תושביה, אזרחיה, נאמר ככה. זה חידוש. אבל יש מה שנקרא זכויות האדם והאזרח. בואו נשים לב לדואליות. יש זכויות אדם, זה כללי מאוד. למעשה, להם זכויות האזרח. כלומר, המדינה מחליטה את מי רוצה להכליל בחובתה לדאגת הרווחה. בסדר? יש דברים בסיסיים כלפי כל אדם, ויש דברים שמיוחדים לאזרח, זכויות האזרח. אז לעומת זה, כאן הרמב״ם מדבר, אם כבר אתה לוקח כסף מאנשים, זה לשני דברים, או צורכי המלך, או צורכי המלחמה. מזה אנחנו יכולים לגזור, זה לא כתוב במפורש, אבל אנחנו יכולים לגזור, שכל שאר צורכי החיים, המלך יכול להטיל מס כדי לקיים אותם. וקוצב לו מכס. מה זה קוצב לו מכס? צריך שיהיה קריטריון שעל פיו קובעים כמה. שאם לא כן, יבוא המוכס מטעם המלך, ייקח כל מה שהוא רוצה. שלא מותר לו. אז אם יש קריטריון, אז כן. אין קריטריון, אז מותר לרמות את המכס. זה מה שכתוב כאן, ואסור להבריח מן המלך שיש לו לגזור. שכל מי שיש לו, כי הוא יכול לגזור, שכל מי שיגנוב המכס יילקח ממונו או יהרג, שנאמר, ואתם תהיו לו לעבדים. וללן הוא אומר, יהיו לך למס ועבדוך, מכאן שנותן מס וקוצב מכס ודינה וכל אלו הדברים וכיוצא בהן, דין, שכל האמור בפרשת מלך, מלך זוכה בו. אבל אם הוא לא קוצב, אז דבר כזה זה סתם שוד, ואז יהיה מותר להעלים מס. יש את השאלה, האם מותר להעלים מס הכנסה? מס הכנסה רוצה ממני כך וכך כסף, האם מותר לי לעבוד על מס הכנסה? מה אתה אומר? אסור. שמשום העיקרון של דינה, למלכותה דינה. כן, וכך כותב גם הרב עובדיה יוסף בשאלות ותשובות יחווה דעת שאסור לגנוב את המס של מדינת ישראל בישום דינה, בישש למדינת ישראל דין מלכות
כפי שעולה משאלות ותשובות משפט כהן לרב הגדול אברהם יצחק הכהן קוק. כן, שבספר משפט כהן כתוב שלמדינה, כלומר שכל גוף נבחר מכוח עם ישראל, דין מלך יש לו. לגמרי. שמתחוז ותפילין. שהלכה למשה מסיני, הכל שחור. זה נאמר על הרצועות, לא על הבית, נכון? עכשיו, בשוט יחווה דעת, יש שם הערה ארוכה, שהרב עובדיה יוסף מוסיף, ששם הוא רומז שלתלמידי חכמים יהיה מותר להעלים מס. הדבר הזה אין הדעת סובלתו. כי מה שכתוב שתלמידי חכמים פטורים ממס, הכוונה שאסור למלך להטיל עליהם מס. אבל אם הוא הטיל, אין להם היתר לא לשלם. בסדר? מה עם במדינה אחרת? מדינה אחרת. היהודים צד... מותר להם מס? האם מותר להעלים מס ממלך גוי? אז זה תלוי. אם המס שקבע המלך הגוי הוא מס צודק, אז צריך לשלם. מס לא צודק, לא צריך לשלם. מה זה מס צודק ומס לא צודק? מה? מה שאמרתי זה מותר, ודאי שזה מותר לו. עכשיו, מה זה מס צודק ומס לא צודק? הראש אומר, אם זה מס מפלה, אז הוא לא צודק. אם הוא מס אחיד, צודק. זאת אומרת, אם יש קטגוריה מסוימת של אנשים בממלכה, שהם צריכים לשלם יותר. למשל, המלך גוזר שהג'ינג'ים ישלמו יותר. למה? כי הם ג'ינג'ים. זה מס לא צודק, את המס הזה מותר להעלים. בסדר? אז זו, אז פה אתה מדבר על המס המדורג. מס מדורג, שזאת אומרת שהעשירים משלמים אחוזים גבוהים יותר מאשר מי שההכנסה שלו נמוכה, לכאורה זה נגד ההלכה. לכאורה, לא. הלכה למעשה אנחנו כן מחייבים, בגלל שיש היגיון כלכלי מאחורי זה. בסדר? אבל אם זה כדי להעניש את העשירים על זה שהם עשירים, אז זה כבר לא קשור. כן? מה? אתה אומר שדינה למלכות הדינה, לכאורה נאמר רק על מלכי גויים ולא על מלכי ישראל. זה דעת התוספות המובאים ברן. זאת לא דעת הרמב״ם, ולא דעת רוב הראשונים. כן, למשל, כתוב שצריך להתפלל בשלום המלכות, ולא עוד אלא שיש, ומתפלל בשלומה של מלכות, שאלמלא מורה איש את רעהו חיים בלעו, כותב המאירי, שהדברים האלה נאמרו אפילו במלכי גויים. משמע שעל מלך ישראל פשיטה. נכון? יש הלכה אגב בשולחן ערוך, שאחרי ההפטרה, לפני שאומרים אשרי לפני מוסף, צריך לברך את המלך. ומכאן החובה לומר את התפילה לשלום המדינה. נכון? מעניין. יגידו, זה לא כתוב בשולחן ערוך בדיוק, זה כתוב ברמה. אבל כולם נהגו את זה. בכל הסידורים, בין של אשכנזים, בין של ספרדים, יש תפילה לשלום המלך. לכאורה, זו התפילה לשלום מדינת ישראל, היא חובה. בסדר? טוב. אגב, מי כתב את התפילה לשלום המדינה? לא, לא הרב גורן. לא הרב אליהו. לא הרב מימון. אז זו, יש בזה שלוש דעות שכולן נכונות. הרב הרצוג, הרב ישראלי ושי אגנון. וכנראה ששלושתם זה נכון. כלומר, זאת הייתה יוזמה, אני חושב, של הרב הרצוג, ופנו לאגנון, והרב ישראלי עשה תיקונים. בקיצור, בסוף זה יצא עבודה משותפת. הטקסט הוא עבודה משותפת. התפילה לשלום חיילי צהל, אני לא יודע, אבל זה לא מדין מלכות, זה מדין משהו אחר, מדין מי שברך.
לכן אצלי בבית הכנסת אומרים את התפילה לשלום החיילים בפתיחת ההיכל, ואת התפילה לשלום המדינה לפני מוסף. כי זה המקום שבו מתפללים למען המלך. כן? ככה מובא. כן, אז, אבל זה, זה מעניין, התפילה לשלום המדינה, יש שם מרכיבים מאוד מעניינים. כתוב, הושלח אורך ועמיתך לראשיה, שריה ויועציה, ותקנם בעצה טובה מלפניך. מה זה המשפט הזה? זה משפט ביקורתי. כן, כי הרי ראשי המדינה, לפחות בזמן שנכתבה התפילה הזאת, הם חילונים. לכן אומרים, תסדר להם את הראש קצת. תקנם בעצה טובה מלפניך. בסדר? שמה? נו, נכון. נו, אז מה? זה הכוון, תקנם בעצה טובה, כן, כן, שם. כן, אז למה דיברתי על זה? בגלל דין מלכות. עכשיו, יש שאלה, אם נגיד השתלטה קבוצה של שודדים על מדינה כלשהי, על המדינה שלנו למשל, נגיד היא הצליחה עם כמה חיילים להשתלט על התקשורת, על בית המשפט, על בית הנבחרים, ואז הם שולטים. האם צריך לשלם את המס שמטילים או לא? זה נקרא בהלכה מוכס הקם מאליו. מוכס הקם מאליו לא צריך לשלם לו את המס. עכשיו, מה דינה של מדינת ישראל? דת החזון איש היא שמדינת ישראל זה מוכס הקם מאליו. זה לא מלכות. דת החזון איש היא שמדינת ישראל זה מוכס הקם מאליו. לכן זה לא מלכות. ולכן לא צריך לשלם מס הכנסה. אבל כמעט כל הפוסקים בדורנו סבורים שמדינת ישראל יש לה דין מלכות ולכן צריך לשלם. בסדר? אבל צריך להבין מה המקור של אלה שאומרים שלא. כן. אני זוכר פעם בצבא, דיברתי עם חייל על זה שזה לא בסדר שעושים השלמת ציוד. השלמת ציוד, זו מילה יפה בשביל גזל. אז הוא אמר לי, מה הבעיה? זה כמו לרמות מס הכנסה. טוב? עכשיו, יש בהלכות גזלה לרמב״ם, פרק חמישי, אז הוא מסביר מה זה מלך שחייבים לשלם את המיסים שלו, זה מי שמטבע שלו יוצא. כלומר, הוא אחראי על ההליך החוקי במדינה. והמטבע שלו הוא זה שמשתמשים בו. שזה מראה על הסכמה כללית של העם לקבל את שלטונו. כי אם לא, אז מה פתאום יש לו מטבע? בסדר? בימי קדם, לטבוע מטבע היה סימן ממשי למלכות. בימינו יש נטייה קצת לטשטש את זה. כי הרי יש מטבע לכמה מדינות, למשל באירופה, האירו. או למשל יותר גרוע מזה, הביטקוין, אין כל המטבעות הווירטואליים, שהם לא יוצאים מטעמה של מלכות כלשהי. ולכן ברוב המדינות נלחמים נגד הביטקוין, כי רואים בו הליך שאיננו לגיטימי. בסדר? אבל לאט לאט אנחנו רואים שמרכזי השליטה של המלכים או של המדינות עוברים לגופים חיצוניים למלכות. למשל, כל מה שקורה היום עם הוויכוח על רפורמה משפטית או הפיכה שלטונית, איך שלא תרצו לקרוא לזה, זה סובב מסביב לשאלה מי הריבון. והמוחים נגד הרפורמה המשפטית בעצם אומרים, הם לא אומרים את זה באופן גלוי, אבל זה מה שסמוי בטענה שלהם, שזה לא בגלל שאתה נבחרת שאתה הריבון. כן? אתה נבחרת ואז מה? אבל יש מרכזי שליטה אחרים וכדומה. טוב. הלכה בית. ושולח בכל גבול ישראל ולוקח מן העם הגיבורים ואנשי חיל ועושה מהם חיל למרכבתו ובפרשיו ומעמיד מהם עומדים לפניו ומעמיד מהם אנשים לרוץ לפניו
שנאמר, ושם לו במרכבתו ופרשיו, ורצו לפני מרכבתו, ולוקח מן היפים שבהם שלהיות שמשים ועומדים לפניו, שנאמר, ואת בחוריכם הטובים ייקח ועשה למלאכתו. זאת אומרת, בקיצור, הוא עושה לעצמו גם משמר כבוד, גם זה בכלל הסמכות של המלכות, כן? לגייס לכל מיני יחידות, הוא יכול. וכן, אגב, בכל המדינות במהלך ההיסטוריה תמיד היה גבול לאורך של השירות הצבאי. למשל, ברומא הגבילו, השירות הצבאי היה רק 15 שנה. רק 15, אחרי 15 שנה אתה משוחרר, אתה יכול ללכת הביתה. זה יפה, לא? טוב. וכן, לוקח מן בעלי אומנויות כל מה שהוא צריך, ועושים לו מלאכתו, ונותן שכרם. אגב, גם לצבא הוא נותן את דמי השירות. ולוקח, אבל מה זה אומר שבעלי המניות עושים לו מלאכתו ונותן שכרם? אז זה פשיטה, זה כמו כל אדם. כל אדם שלוקח בעל מלאכה צריך לשלם. בגלל שבעל המלאכה יגיד לו, אני לא מעוניין לעשות את מלאכתך. אתה לא מוצא חן בעיניי, לא אוהב אותך, אני לא אעשה לך נעליים, או לא אעפה לך לחם. לעומת זה, אצל המלך אסור להגיד לא למלך. והכוונה, והוא משלם, נותן שכרו. בימינו יש בעיה בזה. אם אתה מסרב לתת שירות, אתה עשוי להיות מחויב בבית המשפט. השאלה על איזה רקע. כן, אבל יש רקע שבגללו יכולים להעמיד אותך למשפט. למשל, אם אתה לא רוצה להדפיס הזמנה, כי אתה אומר, ההזמנה הזאת היא מנוגדת לערכים שלי, אבל אתה, המקצוע שלך זה להדפיס. אז היום במדינת ישראל אפשר לחייב אותך במשפט, על הסירוב, בסדר? אבל פה כתוב, רק המלך יכול להזמין ונותן שכרם, ולוקח כל הבהמות והעבדים והשפחות למלאכתו, ונותן שכרם עוד מהם, שנאמר, ולחרוש חרישו, ולקצור קצירו, ולעשות כלי מלחמתו, וכלי רכבו, וגומר, ואת עבדיכם, ואת שפחותיכם, ואת בחוריכם הטובים, ואת חמוריכם, ייקח ועשה למלאכתו. כל זה שמואל אומר. מה אתה אומר? משה מתהדר שאפילו חמור הוא לא לקח. מזה אתה לומד שהוא יכול היה לקחת. זה מעלה לא לקחת. אתה רוצה לא להכביד על העם. מה? איך תנהל מדינה? אתה יכול לנהל מדינה. יהיה לקחת חמור של אף אחד. מה הבעיה? אפשר. וכן לוקח מכל גבול ישראל נשים ופילגשים. נשים בכתובה וקידושין, ופילגשים בלא כתובה ובלא קידושין, אלא בייחוד בלבד קונה אותה ומותרת לו. אבל האדיוט אסור בפילגש, אלא בעמה העברייה בלבד אחר ייעוד. כן, אז זה מחלוקת, הרמב"ן לא מסכים עם זה. הרמב"ן אומר, פילגש, הרי מצאנו שגם בימי התנ"ך היו אנשים שלא היו מלכים, והם היו בכל זאת בעלי פילגשים. נכון? אז זה מחלוקת, האם פילגש מותרת או אסור. הרמב"ן אומר שפילגש רק לבעלי השלטון, רק להם זה מותר. יש דבר מעניין. אנחנו רואים מבחינה היסטורית שהרבה בעלי שלטון היה להם חיים מיניים מאוד מאוד רחבים. יש כנראה השלטון עושה את האדם לבעל תאווה יתרה על שאר בני אדם. לכן אומרת ההלכה, תן לו מה שהוא רוצה, רק שלא יעשה לנו בעיות. בסדר? זה לא בדיוק לשבחו של המלך, אבל זה נתון שמתחשבים בו. המלכים
נכון, ויש לו רשות לעשות הפילגשים שלוקח לארמונו טבחות ועופות ורקחות, שנאמר ובנותיכם ייקח לרקחות ולטבחות ולעופות. מעניין, יש באגרות הרמב״ם שכתב בסוף ימיו, יש אגרת הנקרא, יש ספר תשובות של הרמב״ם שנקרא פאר הדור. אחד מקבצים הראשונים של תשובות של הרמב״ם נקרא פאר הדור. שם יש מכתב שהוא כותב, כנראה הוא לא הוא כתב אותו בעצמו, אלא הוא הכתיב אותו לסופר. כי זה כבר היה זקן, היה קשה לו לכתוב בעצמו. ואז הוא כותב, תדעו לכם שעסקתי הרבה בחוכמות של הגויים, אבל כל אלה לא עשיתי אלא לרקחות ולטבחות ועופות. ואף על פי כן, ועיקר מעייני היה בתורה, ואף על פי כן נתמעתה עונתה. כן? כי הוא עסק גם בחוכמות אחרות. וכן, כופה את הראויים להיות שרים, וממנה אותם שרי אלפים ושרי חמישים. שנאמר לשום ולשום לו שרי אלפים ושרי חמישים. מאיפה הוא לקח את הפסוק הזה? משמואל, כן? זה הרשימה של סמכויות המלך ששמואל מביא. כן, מה אתה אומר? מה עם קורא משפחה וכאלה? אין לו הגבלה? יש לו הגבלה כמה קורא משפחה יהיו לו? זה לא תלוי. וכן כופה את הראויים. אתה יכול להחליט שהראויים זה קורא משפחה שלו? הוא יכול להחליט שהקרובי משפחה שלו הם הראויים. כן, לפי ההלכה, אם אתה אחראי על מינוי כלשהו לאיזושהי משרה, ובאים לפניך שני מועמדים, השווים בערכם, כלומר אין האחד טוב מהשני. אם אחד משניהם הוא קרוב משפחה, לפי ההלכה אתה חייב למנות את הקרוב, שנאמר מבשרך לא תתעלם. כן, במידה ששניהם שווים. אם האחד יותר טוב מהשני, אתה לוקח את היותר טוב. אבל זה לא שוחד. זה מה שהיום אומרים. היום אומרים שאם היה מינוי בגלל קרבת משפחה, המינוי פסול. בהלכה זה בדיוק הפוך. קרבת משפחה זה סיבה למנות. אבל אם הוא טוב. זה מה זה? זה יכול להיות, אז זה, אבל זה אחד המרכיבים, ולכן זה נאמר רק במידה, והוא שניהם שווים. אבל כן? הדעות זה לא משהו שהוא קשור לטוב או לא טוב. מה זה דעות? יכול להיות ששני אנשים, רואה חשבון מולים. כן. אז גם זה, כן, יכול להיות. כלומר, יש שני אנשים, שניהם רואי חשבון, האחד עם הדעות שלך, השני עם הדעות ההפוכות. אז מה אתה לוקח? את זה שבדעות שלך. זה נקרא מינוי משרת אמון. מכיר? משרת אמון. משרת אמון, אני נותן אמון במי שיש לו דעות כמו שלי. מה? מה? זה מנוגד למקובל היום בנורמה הציבורית. נכון? בנורמה הציבורית צריכה להיות איזה ועדה, ללא הטיה, על פי קריטריונים אובייקטיביים. רואים שזה לא תמיד עובד הסיפור הזה, נכון? שאם יש בן אדם, הוא קרוב משפחה שלי, אז אני יותר סומך עליו, יכול להיות. כן, מה? ראינו לאן זה הוביל, מה לאן זה הוביל? נניח שנשיאת בית המשפט העליון היא מלך. אתה אומר נשיאת בית המשפט העליון היא מלך, ולכן מותר לה למנות את החברים שלה. כן. מה? אני צריך את זה. בסדר, עכשיו, זה בעיקרון של הפרדת הרשויות. אז מונטסקיו אומר, למה צריך להפריד את הרשויות? בגלל שכל רשות גדלה במיליה אחר. זאת אומרת, השופטים הם חבר'ה מאותה ברנג'ה, גדלו באותו בית ספר, אכלו באותו מסטינג, ואז הם עלולים לפתח עריצות כלפי הרשויות האחרות. אז יש כמה אפשרויות. או שאתה מגביל את הסמכויות של הרשות המחוקקת, זה השופטת,
או שאתה מחליט שהמינוי ברשות השופטת יעשה על ידי גורם אחר. למשל, ועדה לבחירת שופטים תהיה גם על פי החלטה של הפוליטיקאים. אבל למה צריך לכתוב בקיר? לפעמים היה דברים שהיו מותרים כמו חתית, ועשו אותם במהלך השני, כאלה שינויים. עובדה, נשים, חרד נרמנו. אז רואים שזה לא הולך, אפשר לשנות את זה אם כמו הלכת ראש בקיר. קודם כל, אתה צריך לדעת מה עיקר הדין. לפני שאתה עושה שינוי, צריך לדעת ממה אתה משנה. מה זה עיקר הדין? זה דת, זה לא דת, מה זה עיקר הדין? מה הבעיה? לא שהתורה אמרה שהאדם יכול למנות את כל הקוראים שלו, מי שבא. למה? כתוב בשכר לא תתעלם. בשכר לא תתעלם, הכוונה היא גם לכל זאת, שהצדקה. בשכר לא תתעלם, נאמר על שער בשרו, על קרובי משפחה, כן? אז זה בקיצור, זה לא כמו שאתה אומר, ככה זה. ועל זה נאמר אשר העם שככה לא. כן. הלכה ואב. ולוקח השדות והזיתים והקרמים לעבדיו, כשהלכו למלחמה ויפשטו על מקומות אלו, אם אין להם מה יאכלו, אלא משם. ונותן דמם שנאמר, את תנותיכם ואת קרמכם וזיתיכם הטובים ייקח ונתן לעבדיו. מה פירוש הדבר? הוא צריך לצאת למלחמה. רוצים לאכול. חבר'ה, ארוחת צהריים, מה יהיה? אין לנו מה לאכול. לוקחים מן השדה. מן השדה? אבל זה שלי. בסדר, נשלם לך. בסדר? לצורכי המלחמה. עכשיו, אם זה לצורכי עצמו, אז לא, הוא לא יכול לעשות את זה. כל דבר שהוא נחשב צורכי המדינה. ויש לו מעשר. מן הזרעים, ומן האילנות, ומן הבהמה, שנאמר, וזריכם וחרמיכם יעשור, צונכם יעשור. כלומר, הוא לוקח מס הכנסה. כמה? 10%. ראיתם מדינה שמתנהלת על מס הכנסה של 10%? לא עובד, נכון? אז מה שכתוב כאן. כן, כלומר, זה הנחשב בימי קדם למס הוגן. לקחת 10%. הוא יכול גם בלי מס, אם הוא רוצה. בימינו אין דבר כזה מס של 10%, זה לא יעלה על הדעת. צריך לזכור שבימי קדם יש גם מעשר ללוי ותרומה לכהן, ומעשר עני ומעשר שני, לא נשאר הרבה. כן, אז, אבל זה מה שכתוב כאן, שהוא יכול לקבוע מס. בסדר. עכשיו, מכאן ואילך יש לנו הלכות מיוחדות למלך המשיח, הלכה למשיח, וואלה. טוב, זהו. שלום.